איזה עוד דיסקים יש לנו? יש שירים בצרפתית. לא. למה לא? שונסויים. יש לך משהו לעצמם, אין קטנה? כן, אבל הכל איטלקית, הנה הרשתות, אבל. כן, זה נגד אבנים ש... כן. אצלנו, הנה. תלם טיפה יותר גבוה. יש את זה. יש את טיפה זה. יותר גבוה. הנה, תראה שם, אתה רואה את הפוסטן הזה, שם בטוח שצריך. הנושא מהר עד מדי. כן, זה הכל לאט, כמו בלש. הנה חבר'ה, פה הייתה שריפה, בגלל זה, אתם רואים? אבא, צלם את זה. לא, יש מקומות שאני מדבר, אני מדבר רצינות, אתה פשוט לא יודע. אני אראה לך בארץ, אצלנו. מה זה? בארץ אצלנו זה הרבה יותר הגיוני, בארץ אצלנו יש מלא שריפות. איזה יופי. אם אתה רואה זה, אפשר לעצור גם. מקום שאפשר לעצור. זה בטוח, לה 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 לה. לא, זה רעילה, זהו, זה מצלם קבוע. המדרגות. כן, יש פה, אפשר פה מסלולי טיולים. זה מדהים, זה הג'ינג'ינל. הנה, גם שם היה. היה גם שם מישהו. רגע. רגע, גם פה, נכון? אולי בכל זאת אתה... כן. גיא, אתה תסתכל על הכביש משהו, לא? אל תדאגי, אני מסתכל לרוב על הכביש. זה שאני שומע, אל תדאגי, אני הכי דואג. אז אם את תדאגי, אני... איזה יופי, למעלה. זה דרך האמפלי. אנטלים. תראה אותה. מהצד, בודד. וואי וואי, בכל העליות האלה. של האוטו, אדוני. מה אני אעשה? אני לא יכול לצלם. את רוצה לא... מה את רוצה לצלם? רק את הים? תצלם את הצוקים ואת הדרך. כן, אני אקח את השמאלה. צלם את הכביש. רואים. אתה יכול לעצור, אז תגיע לעיכול הזו שלי. אנחנו עוברים דרך עיר, נכון? אם נראה איזושהי חנות קצת טכנולוגית, תגידו לי אם אני לא שם לב. למה אני... לחפש את ה... זה כבלוקס. כבלוקס. אז נוכל לשים איזה מוזיקה שאנחנו רוצים מהטלפון. מה שבעיה... רוצה לשמוע קצת מאיר אריאל, קצת שולי רן. אתה לא מסתכל על מצלם.